걸 타봐야죠. למה אתה בלי קסדה? למה אתה בלי קסדה? מה שכחת בבית? אני רואה אותך רוכב בלי קסדה, אני שם המסוק מלמעלה מזהה אותך בלי קסדה. למה אתה בלי קסדה? מה זה פה? למה אתה בלי קסדה? רישיון נהיגה לאופנוע יש לך? לא, אבל... אין לך רישיון נהיגה לאופנוע? תודה. סוף! כמה אתה? 10, 11, 12, 15? 12? ולמה אתה נוהג בו?